יש לי פה מבנה להשכרה 160 מטר באזור תעשייה הצפוני בבית שמש. בוא תראה להם. 160 מטר להשכרה, כרגע הם מפנים את כל המקום. יש פה חדר הקפאה, הם מוציאים את החדר הקפאה, זה יכול לשמש למסגריה, למוסך, למחסן, לכל דבר שמותאם למזון. יש תשתיות קיימות, זה היה מאפייה בעבר. בוא תראה להם. כבר מתחילים לפנות, הכל זה. זה הולך להיות חלל גדול, הגובה תקרה 3-3, זה חדר הקפאה, זה כבר הם מוציאים את זה, זה הכל מפאנל, גם זה יוצא. יש פה משרדון קטן, הכל הולך להיות פה חלל גדול, שתי כניסות לפריקה וטעינה. יש לך פה עוד מקום, יש לך פה משרדון קטן, בוא תראה להם, בוא. מקום נגיש 100%, שלום על ישראל.